אתה דואג, עין הרע, אברכים, יקנו בי, אתה כמו מת, הולך ברחוב, לא יודע, דף אחד גמרא, כל החיים שלך חיים פה 40-50 שנה, לא פתחת תורה, לא למדת בחיים שלך כלום, עם הארץ כזה אתה, אתה דואג עכשיו אם יקנו באוטו שלך, זה מה שמעניין אותך? למה אתה לא צורח ובוכה על המצב העגום שלך, שאתה לא יודע שתי מילים מהתורה? אתם יודעים מה כתוב בגמרא? המשיא ביתו לעם הארץ, אחד שמחתן את הבת שלו עם עם הארץ, נגיד מיליונר, איזה סיבה עוד יש לו לחתן את ביתו עם עם הארץ? אם הוא תלמיד חכם וביתו מבית דתי, ועכשיו הוא רוצה לחתן אותה עם איזה עם הארץ, הוא לא יודע גמרא, לא יודע לקרוא רשי, לא יודע כלום. איזה סיבה יש לחתן איתו? רק כנראה שיש לו הרבה כסף. אז הוא אומר, טוב, הוא יטפל בה, יקנה לבית, נו, בסדר, אולי הוא בן אדם טוב גם. אז כתוב, המשיא ביתו לעם הארץ, כאילו קופט אותה לעץ, קשר אותה עם חבלים לעץ, והניחה לפני הארי, אריה. זה כמו שקשר את הבת שלו מול אריה רעב, ואמר לאריה, הנה בבקשה, תפדל, בוא, ארוחת בוקר. מה? משווים אותו לאריה טורף. כתוב שם, אריה דורס ואחר כך טורף. ואיזה דברים כתובים שם. אני פעם רציתי לשכנע את הילד שלי ללמוד. כל הזמן עסוק במשחקים, לא, עוד מעט, אתם יודעים מה זה ילדים. לא, עכשיו עוד 10 דקות. אני מבטיח לך בשתיים. בסוף אמרתי לו, בוא, אני אראה לך מה כתוב על עם הארץ. הוא לא האמין לי. הייתי אומר לו את זה בעל פה, הוא לא האמין שזה יכול להיות. אמרתי לו, בוא, אני אראה לך מה כתוב על עם הארץ. הייתי אומר לו, הוא היה צוחק עליו, אמר לי, אתה ממציא, זה לא יכול להיות. עד שהראיתי לו את כל הדברים שכתובים על הארץ, הוא היה בשוק. אומר לי, איך זה יכול להיות? אמרתי לו, כי לימוד תורה כנגד כולם, וביטול תורה כנגד כולם. בשביל מה הביאו אותך לעולם? בשביל מה אתה חושב באת לעולם? רק לעשות ביזנס כל היום? וקצת לתרום כסף? מה התכלית שלנו בחיים האלה בכלל? אם אדם לא מקושר לתורה, מה כתוב? אם תעזבני יום, יומיים אעזבך. אתה ישר מתנתק ממני ליומיים. דברים נוראים, אני מתבייש אפילו להגיד מה כתוב. אולי אני אגיד דבר אחד, שזה כבר תבינו. כתוב, עם הארץ ראוי להשליחו לכלבים. ככה כתוב. זה תורה מהר סיני, זה לא איזה עכשיו פסיכולוג שכתב ספר, כן? לא לטעות פה. זה הקדוש ברוך הוא, זה דעתו עלינו, עלינו, עליי, עליכם, על כל אחד מאיתנו. כולנו נחשבים עם הארצות. כולל אנוכי בתוכם. אם אתם יודעים מה זה תלמיד חכם אמיתי, אז אפילו שאחד יודע לתת קצת דרשות, זה לא עושה אותו תלמיד חכם. זה עדיין בהגדרה של התורה, הוא עם הארץ גמור. אתם יודעים מה זה תלמיד חכם? זה אחד ששואלים אותו שאלה בכל עניין, הוא משיב על המקום. אני, יש לי בן דודה אחד כזה. כל שאלה שאתה שואל אותו בכל נושא בתורה, על המקום משיב, ובאיזה עמוד זה, וכמה פעמים זה פה, ומה דעת הרב אלישיב, ומה החכם בן ציון אמר על זה, והכל הוא יודע. אבל מה? הוא הרק את עצמו, העמיד את עצמו על התורה, זה לא בא באוג. אמנם הוא גאון, אבל לא מספיק להיות גאון. יש הרבה גאונים שגמרו כמו עשיו, גם עשיו היה פיקח. מה הסוף שלו? הלך להיות צייד. שומעים? זה מה שקורה היום. אנשים לא מבינים מה חומרת התורה, חושבים שזה סתם פיקניק. יאללה, בדיל ויעבור. מה שבא בה. רוב האנשים נותנים לחיים לנהל להם את החיים. התורה לא מרשה ככה, התורה אומרת, אתה צריך לנהל לעצמך את החיים. מה פירוש החיים מנהלים לך את החיים? נקלעתי למסיבה, יאללה, נהנה. דיברו איתי דברי תורה, יאללה, זכיתי ללמוד תורה. הלכתי היום לאיזו עסקה טובה, יאללה, היום אני עסוק בעסק. מה שהוא נקלע לדרכו, הוא עושה, יקראו לו פה ושם לשיעור, הוא יבוא. אבל מה עם סדר? מה עם לקום בבוקר, לדעת איפה אתה הולך, לאן פניך מועדות? אם אדם לא יודע לאן פניו מועדות, הוא בחיים לא יכול להגשים את המטרה שלו. נגיד, אדם עכשיו רוצה ללכת לחתונה של אחותו. הוא לא יודע את הכתובת. אז הוא שואל ברחוב, רבותיי, רבותיי, תנו לי דיירקשן. תגידו לי איך לנסוע. אומרים לו, לנסוע לאן? לא יודע, לא זוכר. מישהו ייתן לו דיירקשן? לא זוכר לאן אני הולך. הוא כל יום בולבל. היום הוא הולך לבורסה, מחר הוא הולך לבית הכנסת, מחרתיים הוא הולך לפלורידה, לשכב על החוף. אני ראיתי גם כאלה עם סקנים, מגלגלים את זה עם גומי, מחביאים את הפאות מתחת לכובע כזה, שוכבים בפורטו ריקו בחוף הים, והאישה שלהם שנראית ענוגה וחסודה, גם כן מצטרפת לזה. אמנם היא לא עד כדי כך כמו שהפורטו ריקניות שם, אבל הולכים למקום שלא מכירים אותם, שבוע על החוף. ומה עם הקדוש ברוך הוא?